שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בקבוצות ודרך נוספת לחלוקה של הסטודנטים והתלמידים בקורס לקבוצות. הפעם נציג דרך של חלוקה בעזרת שאלה, שאלת סקר, זוהי פעילות. כאשר אנחנו מזינים שאלת סקר חדשה, השאלה מופיעה ביחד עם מסיחים שונים, אפשרויות שונות. במקרה שלנו, באיזה אזור אתם גרים, המסיחים צפון, מרכז, שפלה ודרום. התלמידים השונים ענו והתחלקו למעשה לקבוצות. כן? תלמידים שענו שפלה, תלמידים שענו מרכז, אלה שענו צפון ואלה שענו דרום. כאשר יש יותר תלמידים, ניתן לצפות ולראות את רשימת התלמידים בתוך העמודות הנ"ל. אני חוזר לקורס כעת. שימו לב, בקורס קיימות קבוצות, קיימת למעשה קבוצה אחת, שם הקבוצה התלמיד נדב, והסטודנט, התלמיד היחידי שנמצא בה הוא נדב, לא קיימות קבוצות נוספות. אני למעשה רוצה ליצור קבוצות חדשות בהתבסס על התשובות שהתלמידים בחרו בשאלה זו. לשם כך קיימת משבצת חדשה, שם המשבצת קבוצות משאלת סקר. ברשימה יופיעו הפעילויות מסוג שאלת סקר, בקורס זה קיימת רק פעילות אחת, אני בוחר בה. ושוב בוחר המשך. קיימות כעת שתי אפשרויות. ברירת המחדל היא יצירת קבוצות חדשות על פי בחירה. זה מוסיף לנו קבוצות לקבוצות הקיימות בקורס. שימו לב. אפשרות נוספת שהיא אינה ברירת המחדל ויש לתת עליה את הדעת, היא מחיקת קבוצות קיימות ויצירת קבוצות חדשות על פי הבחירה, על פי שאלת הבחירה. שימו לב שאתם לא מוחקים לעצמכם קבוצות חשובות בקורס. תמיד אפשר להוסיף אותם, אבל זה בהחלט מיותר. יצירת קבוצות רגילות, אני ממשיך. בחר, שימו לב, נוצרו ארבע קבוצות חדשות על פי המסיחים בשאלה, צפון, מרכז, שפלה ודרום. לקבוצות השונות התווספו המשתמשים אשר ענו ובחרו במסיחים המסוימים. שני תלמידים או סטודנטים נוספו לקבוצה בשם מרכז וסטודנט אחד לקבוצה בשם שפלה. אני ממשיך. שימו לב וחוזר לצפות בקבוצות. נוספו לנו מספר קבוצות חדשות. סימנתי אותם בכחול. הקבוצה התלמיד נדב כבר הייתה קיימת. אם נקליק על מרכז, נראה את הסטודנטים שבחרו באפשרות זו. כעת למעשה ניתן להוסיף פעולות שונות ונוספות מיד לאחר הפעילות באיזה אזור אתם גרים, שהיא פעילות שאלת סקר, אשר מתבססות על הקבוצות החדשות שנוצרו, פעילות וויקי, בלוג, פורום, כל פעילות שתצטרכו, אשר מבוססת על התשובות של התלמידים הסטודנטים. למעשה התלמידים והסטודנטים חילקו את עצמם לפני פעילות חדשה לקבוצות. אפשר להוסיף מספר בלתי מוגבל של פעילויות כאלו וליצור קבוצות שוב במספר בלתי מוגבל נוספות אחת ועוד אחת לקורס ללא שום בעיה. בברכה ובהצלחה.